נתחיל עם הפעם. כן. נמשיך, אני שמעתי פה את השיח ואני בקצרה רק אגיד דבר אחד. אומנם אני ממוצא מזרח אירופאי, פולני, רוסי, אבל המוצא המוזיקלי שלי הוא הונגרי לחלוטין. לחלוטין. איך זה? דובר פה על אנטישמיות, על השואה. המורה שלי, שיצא למדתי, קראו לה אילונה פהר. זאת כנרת הונגריה, בוגרת האקדמיה בבודפשט, שבזמן השואה השתתפה במצעד המוות. ובזכות הבת שלה, ברכה, עסקה בתיקון גגות. ובסוף המלחמה, הלכה לצועניה שראתה בגמלים בכדור בדולח, ואמרה לה, יש שם מקום עם גמלים בחול, שמה תצליחי. היא עלתה להולון. להולון. היה לה כלב שקראו לה קויה. וזה אוכל, נכון? יפה. ואצלה אני למדתי בכל תרבות הנגינה שלי. לקוחה מהובאי, שהיה אחד מהאבות של הנגינה, משנדור, וכל המורים ההונגרים הגדולים. למדתי צד גיל 14, התפתתי בהונגרית, הייתי כמו בן בית. אכלתי סילבש גומברץ, אכלתי נוקדלי, אני מכיר את ההוב, אני מכיר הכל, כל ה... נכון? עכשיו.
עברתי לפרופסור חיים טאוב, הקונצרטמייסטר של הפילהרמונית. חשבתי שפה נגמר הפרק ההונגרי שלי. תשכח מזה. למה? בגלל שהמורה שלו קראו לו פרטוש. ולחבר שלו קראו פניבש. הוא היה שואל אותי, הוא היה מתרגם מהאנגלית, הוא רוצה להגיד, who did you take it from? אז הוא אמר, ממי למדת את זה מ? בתור ילד זה נורא הפחיד אותי המ בסוף. לקח לי זמן להבין את זה. ולכן כל הגישה של מה שאני עושה בנגינה לקוחה מהתרבות ההונגרית. ואני יכול להגיד לכם שכשאני מסתובב בבודפשט ואני שומע בתחנת הרכבת כנרת או כנר, אומנות נגינת הכינור היא כל כך מפותחת בהונגריה, אתה יכול לקחת אותה ולשים אותה עכשיו בפילהרמונית, זה יהיה פנטסטי. ואני רוצה להראות לך שלמעשה, כשאני מנגן כל סוג של מוזיקה, אני מנגן הונגרית. אוקיי? אז בואו ננגן לכם משהו שהוא לאו דווקא הונגרי, נקרא מחול הקלייזמרים, למרות שהבחור שחיבר את זה הוא גם ממוצא הונגרי, ותראו כמה שאומנות נגינת הכינור דומה למה ששמעתם עכשיו. מנחם בריסטובסקי. לעשות טריל.
המאסטרו אייזק שטרן שאיתו למדתי בניו יורק. אני חוזר לישראל, ואני מחפש מקום רחוק, ששם אפשר ללמד תלמידים, במקום שאליו לא מגיעים כל הפרופסורים וכל האומנים. ואני מגיע לצפת, ואני מתמקם בסריה, ואני חושב, זהו, תם הפרק ההונגרי בחיים שלי. ואז אני מגלה שמאחוריי, בגב שלי, יושב המוזיאון ההונגרי, יושב פה רוני לוסטיק. מה? לא, אבל אני פתאום מגלה יום אחד אני נכנס לבקר, ואני לא מאמין. אני מבין שלא משנה לאן אני אלך, זה תמיד באותו כיוון. ואז אני שומע שיש ברית ערים תאומות, עם בודפשט, דרך אגב, בעזרת השם באוגוסט, אגיע לשם להופעה, ואני רואה שלמעשה כל הדרכים מובילות לבודפשט. לא יעזור שום דבר, וכמו שאתם רואים, את הנגינה עצמה, יש דברים שנמצאים בין השורות, ובין השורות מדבר כנראה בכינור הונגרית. בואו ניקח יצירה שנראה איך הכינור מדבר.
גמרתי לנגן עם רביעיית מאלר, בטהובן וברמס ומוצרט, הלכנו בבריסל לבית קפה. ושם פגשתי להקת צוענים בהונגריה, להקתוש. אני מנסה לאכול, והוא מנגן לי כל הזמן, נגן. ואשתי יושבת, והיא אומרת לי, לך תראה לו. אני אומר לו, אני לא מראה לו, אני גמרתי לעבוד, אני עכשיו בחופש. לך תראה לו. אחרי לך תראה לו כזה 45 דקות, הוא מסתכל עליי, הוא גם קלט את הכינור. אז אמרתי, אוקיי. הוא אומר לי, נגן משהו. אמרתי, בוא נגן ביחד. התחיל לנגן את הצ'ארדה של מונטי. נגן את זה מהר בצורה בלתי רגילה. יש לנו טכניקה של נגינה כזאת, רק ברגע זה אי אפשר בכלל, כמו שציפור מפרפרת. עכשיו, הוא לא ידע על ההיסטוריה שלי מילונה, שאתה מתאמן עד שאתה נהיה כחול. והתחלנו לנגן, בהתחלה החיוך שלו היה חיוך של נו נראה איפה אתה נופל, החיוך נהיה כפור, וכשניגענו והגעתי קצת לפניו לסיום של הצ'רדש, אז הוא כזה ירים ככה את הכינור, ירים את הידיים, ואמר, תודה רבה, קולי, זה כבוד גדול. ואז, ניגן, עבד חצי שעה, אז אני רוצה להוציא כסף, ולשים את זה ככה פה, מתחת לכינור. צועני או לא צועני, ניגן, עבד. אז הוא לוקח את ה-20 יורו, ומחזיר לי את זה ליד. אשתי אומרת לי, תראה איזה כבוד. הוא לא לקח ממך את הכסף. אמרתי לה, את טועה, הוא פשוט נחמד. הוא החזיר לי את ה-20 יורו, כיוון שחבר שלו הוציא לי את הארנק, הוא רוצה שלנו איך לעזור למלון בטקסי. מה דעתכם? אני רואה שזה כבר ביוטיוב, מה דעתכם לקחת שיר שהוא נכון לכל הקהילות? אני אגיד לכם קצת יידיש שמאמי, מה דעתכם? יש התנגדות גורפת, אני רואה, נכון? עוד מעט, זה הגיע והכל. זה עיבוד מיוחד של דוקטור יורי ברנר, ושלי לשיר המפורסם. שימו לב בפתיחה שאנחנו עושים את האינטרוול פעם, שנשמע כמו אמא, תנסו לדמיין, ילד קורא לאמא שלו בשפת המוזיקה.
שהיה לכם יום ארוך, ואנחנו נסיים עכשיו עם מה שצריך לסיים איתו, כל אירוע כזה עם כנר. אתם יודעים מה אני הולך לנגן? מה? עושה שלום. עושה שלום. אבל עם נגיעה קצת.